אחר צהריים טובים לכם, אנחנו שוב בתוכנית הכלכלית, ערוץ 20, כל חמישי בחמש, ואנחנו ניגש כבר ישר לתוכנית, כי יושב איתנו פה חבר כנסת גדעון סער. גדעון, אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים לך ולצופים. תשמע, אני אגיד לך, אני בתחילת הדרך, בתחילת משבר הקורונה, מאוד תמכתי בממשלה, אמרתי, תראו, טוב שהממשלה אחראית, טוב שהממשלה בוחנת כל דבר, טוב שהיא לא משתוללת ומפזרת כספים, באיזשהו שלב אמרתי, די, צריך פה משהו לעשות, זה לא הגיוני, העסק לא עובד. מה קורה פה באמת? קודם כל, באמצע התחלפה ממשלה, זאת לא אותה ממשלה, ולדבר הזה כמובן יש משמעות, אתה יודע, נהוג לומר שצריך לתת לממשלה חדשה 100 ימי חסד. במצב היום, בלב המשבר הזה, לא ניתן לתת 100 ימי חסד. אבל יש פקידים, יש צוות, יש משרדים. גם אפילו הפקידות בדרגה הבחירה של המנכ״לים משתנה. זו תקופה של שינוי כרגע, אבל המשק לא יכול לספוג עלויות למידה ארוכות מדי, מה שאולי בשוטף זה אפשרי, כרגע זה בלתי אפשרי. ואני חושב שאנחנו צריכים להתרגל לכמה עקרונות. קודם כל, להבין זה משבר ממושך, המשבר לא מאחורינו, הוא גם ייקח עוד הרבה מאוד זמן. אנחנו גם במידת מה חייבים כולנו להשתחרר מתפיסות העולם שלנו. אנחנו שמאמינים למשל בכלכלה חופשית, חייבים להבין שבמציאות שנוצרה עכשיו, יש מגזרים שלמים שאו שהמדינה אמרה להם לשבת בבית, או שגם אם הם רוצים לחזור, הם לא יכולים לחזור לפעילות, והמדינה צריכה לתמוך בהם בתקופה הזאת, או למצוא דרך לבצע הסבה המקצועית, אבל בכל מקרה אתה לא יכול להפקיר אותם לגורלם. וגם צריך באופן יותר עמוק מזה, להסתכל על המשבר הזה כהזדמנות. הכלכלה שאחרי הקורונה, גם אחרי שימצאו חיסון לקורונה ותרופה לקורונה וכדומה, היא לא תחזור להיות אותה כלכלה. כי למדנו את הזום במקום ישיבות, ושלא כל דבר צריך להתכנס ביחד, וזה עולם של פחות אינטראקציות, ויש בזה גם הרבה פוטנציאל לכמה דברים שחלקם מזמן היינו צריכים לעשות אותם. אחד, מעבר למדינה דיגיטלית, כמו הדגם שאני אוהב לדבר עליו, זה אסטוניה. מדינה שבה השירותים ניתנים עם כרטיס חכם בכל המשרדים לאזרח, בצורה הכי יעילה ומהירה שיכולה להיות. עם מדינה כמו אסטוניה, עם מעט מאוד שנות העצמאות, עשתה את זה, ישראל כמעצמת הייטק בוודאי יכולה לעשות את זה. אבל תראה, ישראל היא מעצמת הייטק בעולם התאגידי. היא לא מעצמת הייטק בעולם הממשלתי, ואת יודע מה, אנחנו גם רואים, כך לדוגמה את הרכבת, שזה עכשיו בשיא השיח, כי בעצם ראש המל"ל אמור לקבוע אם הרכבת תתחיל לעבוד או לא. שר הבריאות ושר התחבורה יוצאים בהצהרה שהיא תתחיל לעבוד, ולא מתחילה לעבוד כי אין לה איך לעבוד, כי כבר כמה חודשים של קורונה, ואף אחד לא מכין את הרכבת לפעולה. אף אחד לא בא ואומר, יש פה תוכנית עבודה במקרה של קורונה שצריך להיזהר, אבל צריך עדיין תחבורה, נעשה א', ב', ג'. לא עושים, כאילו לא עושים כלום. אתה מדבר על דיגיטציה, ואתה מדבר על טווח ארוך, וזה נכון. אתה נוגע בדברים השוטפים, ובאמת הכי קל לשבת על הטריבונה, ולהגיד, את זה צריך היה לפתוח עכשיו, את זה צריך לפתוח אחר כך, ואני אגב בדעה לפתוח כמה שיותר, ולקחת מידה של סיכונים, כדי לא להשבית את המשק בצורה קיצונית, שתפגע בסופו של דבר בכלכלה ובאזרחים. עוד לא הגענו לרמה של תחלואה שמחייבת אותנו שוב להיסגר, ומזה יהיה כבר מאוד מאוד לא פשוט להתאושש. אבל לצד האמירה הזאת, אנחנו חייבים להסתכל על במה העולם השתנה, ולא חייבים לחזור לדפוסים שהכרנו. למשל, אם תיקח נושא של למידה מרחוק במערכות חינוך, מערכות השכלה גבוהה, אז אני לא מדבר על הגיל הרך, וגם לא על גיל בתי הספר היסודי. אבל האם באמת, בתקופה שבה אנחנו חיים, מערכת השכלה גבוהה, ואני מוציא את סוגיית המחקר הצידה, כרגע אני מדבר נטו, שיעורים פרונטליים, לא יכולים להתקיים מרחוק? האם צריך באמת את הנסיעות, את המסע על התשתיות, את ההתכנסות הזאת שהייתה נכונה בעולם של פעם, גם ביום של בלי תלות במשבר בכלל? ולהפך, אני רואה בזה פוטנציאל גדול, כי אנחנו יכולים להתגבר על הבעיה מספר אחת שיש בחינוך בכל העולם, שזה איכות ההוראה,
באמצעות הקפיצה להוראה מרחוק, שנותנת לנו את הפוטנציאל ליהנות מהמרצים והמורים הטובים ביותר בכל תחום. לכן היום אני הייתי מצפה ומקווה שיהיה בממשלה צוות מהיר, שיעשה עבודה מהירה על הכלכלה החדשה, הכלכלה של העולם שלאחר הקורונה, כי אנחנו כבר נמצאים שם. השאלה באיזה מהירות אנחנו נתאים את עצמנו מהמצב הישן למצב החדש. השאלה היא, תראה, אנחנו מדברים על הכלכלה החדשה באמת ועל תכנון אסטרטגי ומהיר, ואנחנו מדברים על הממשלה של 34 שרים, איפה כלכלה חדשה, איפה תכנון מהיר, ואת יודע מה, דיברנו מקודם על תחלופת השרים ותחלופת המנכ״לים, יכול להיות שאחריות מיניסטריאלית בתקופה כזו הייתה להגיד, רגע, מנכ״לים נשארים פה חודש, חודשיים, שלושה, חבר'ה, בואו נסגור את משבר הקורונה, תכננתם דברים, אחר כך אני אביא את המנכ״ל שלי מהבית, אני לא מביא אותו מיד ומפטר מיד את המנכ״ל, כי באמת הוא צריך עכשיו ללמוד, ואין זמן למידה עכשיו. קודם כל, המשבר לא יסתיים תוך חודש, המשבר יהיה משבר ארוך. שנית, אני רואה שחלק מהשרים נשארו עם המנכ״לים, למשל, שר החינוך. הוא נשאר עם המנכ״ל, שהיה גם המנכ״ל של רפי פרץ והמנכ״ל של בנט. ואני חושב שיש באמת מערכות שנכון לשמר בהם יציבות, לפחות עד לרגע שאתה מרגיש מספיק שליטה בחומר, שאתה יכול לבצע את השינוי הזה. אבל זה כמובן שיקול דעת של כל שר. נגעת בנקודה מאוד נכונה, גודל הממשלה. האמת שאני התרעתי בנושא הזה עוד לפני שקמה הממשלה, וזה באמת חבל. אני חושב שגם במידה מסוימת זה פוגע באשראי של ממשלה שצריכה להתמודד עם מצבים קשים ובהכרח גם לקבל החלטות לא פשוטות, אבל זה המצב כרגע וצריך להתמודד איתו וצריך להמשיך הלאה ולנסות להוציא את המיטב מהמצב הזה. כן. תגיד, מה עושים? בואו נחזור רגע היתרון, היתרון שהממשלה שהיא בוודאי לא ממשלה יעילה, אתה לא יכול להגיד על ממשלה בגודל כזה שממשלה יעילה, היתרון הקיים שהרוב הפרלמנטרי הוא כל כך רחב, שהוא יכול להעביר דברים משמעותיים. ואני הייתי מצפה מהממשלה להביא דברים שישנו את המצב שבו כל הנטל נופל על המגזר הפרטי. קרוב ל-100% מהנטל נופל על המגזר הפרטי. אז יש לנו מצב שבו אין ספק שהגירעון יעמיק, כמו שקורה בכל מדינות העולם. אין לך דרך להימנע מהגדלת הגירעון בתקופה הזאת, אבל אתה יכול לצמצם את הגידול בגירעון. אתה יכול לצמצם את הגידול בגירעון אם אתה נוקט פעולות שלמשל, קיצוץ שכר, בהוראת שעה, באופן דיפרנציאלי בשירות ציבורי לבעלי המשכורות הגבוהות, הוראת שעה בנושא של פנסיות תקציביות. יש שורה של דברים שאפשר לעשות אותם שיכולים לצמצם את ההוצאה הממשלתית, ואת אותו כסף הייתי מפנה לעידוד המגזר הפרטי ולפעילות במגזר הפרטי, שהיא עדיין תדשדש תקופה מסוימת. תראה, זה אנחנו, טוב, אני לא יכול יותר מלהסכים איתך בנושא הזה. השאלה היא האם האנשים התנדבו לעשות את זה ולהילחם במי שצריך, אבל תראה, זה קרה ב-2003. אני הייתי יושב ראש הקואליציה, שמי שהיום הוא ראש ממשלה, אז היה שר האוצר בנימין נתניהו, הביא את התוכנית הכלכלית במאי 2003, והעברנו גם לגבי המגזר הציבורי, אגב, כולל פגיעה במרכיב השכר במגזר הציבורי לתקופה מסוימת שהייתה נדרשת. זה לא צעד פשוט, אני גם לא אומר שצריך לפגוע בבעלי השכר הנמוך או הבינוני במגזר הציבורי, אבל יש בהחלט רמת שכר, וודאי שגם הדוגמה האישית מחייבת שרים, חברי כנסת, שופטים, מנכלים, אנשים שמקבלים את רמת השכר הבחירה. אני חושב שהמגזר הציבורי צריך למצוא את הדרכים, ויש מספיק דרכים שאפשר לחשוב עליהם, כדי לשאת בנטל. אגב, דווקא בתקופה שיש אסימטריה כזאת קיצונית, אנשים שיש להם ביטחון תעסוקתי, שכר מוגן, מול אנשים שחרב עליהם כל עולמם ביום אחד, והם באמת
אין בידם להושיע. אנחנו רואים את זה לפעמים באימותים טלוויזיונים, שיש מצד אחד מישהו שעכשיו מובטל או העסק שלו קרס, ומצד אחד מישהו מהממשלה, ואז אתה רואה את, את העוינות הזאת ואת האמוציות של אתם ואתם, יש לכם את המשכורת שלכם ויש לכם את הכל, ואנחנו נאנקים, אנחנו, וזה, אנחנו זה, רואים זה את זה. אבל סולידריות חברתית היא מאוד חשובה במצב כן. כזה. אבל, אז זהו, עכשיו תגיד לי, לגבי סולידריות חברתית וכל הנושא הזה, אתה יודע, הממשלה, בוא נגיד, הדבר הכי נוח מבחינתה היה לפזר כסף. עכשיו, תראה מה קורה בארצות הברית. מדפיסים כסף בלי הבחנה. אגב, עשו את זה בארצות הברית ב-2009, ופתרו את המשבר של 2008 בהדפסת כסף. לא צריך פה להדפיס כסף. יש את הר השקלים והדולרים של בנק ישראל. יש מאיפה להביא כסף, יש מאיפה להביא מענקים. למה זה לא קורה? מצד אחד, אתה יודע, זה צד כאילו פופוליסטי או לא, אבל זה טוב לממשלה לפזר כספים, להגיד, הנה, אנחנו עוזרים. למה זה לא קורה? קודם כל, היה איחור מסוים בתחילת המשבר, ביציאה עם תוכנית כלכלית, שתוקנה מספר פעמים, כל נושא המענקים לעצמאים, עד שזה הגיע, זה גם פגע בוודאות, וזה הגיע לאט מדי, וזה נבע משמרנות שהיא קיימת בדרך כלל במשרד האוצר, ובמשבר הנוכחי היה צריך להתנהל בצורה קצת שונה, אבל זה מאחורינו. בוא נדבר קדימה. קדימה אנחנו נמצאים במצב שהמשבר עוד לפנינו. כאשר אני מסתכל על מגזרים שלמים בתרבות, בתיירות, גם קדימה לא אומרים למה יהיה. אתה יודע מה? אפילו שנותנים לחדש את פעילות החוגים. כן. לילדים. אז מה, אז היום ההורים שולחים את הילדים לחוגים, כמו שהיה לפני המשבר? ממש לא. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים יכולים להגיד, תחזרו לעבודה. אבל האדם, הוא יכול לחזור לעבודה, הוא יכול להחזיר את העובדים, אבל הוא לא יכול להחזיר את העבודה, את היקף העבודה, בוודאי כפי שהיה לו. ולכן אנחנו חייבים להבין את זה, שהאינסטינקטים, קודם כל במשרד האוצר, אבל בכל המערכת הפוליטית, שהאינסטינקטים שלנו, ותמיד, אנחנו בוודאי, הממשלות שלנו, תמיד שמרו על משמעת תקציבית כן. ועל ריסון ההוצאה הציבורית. אגב, זה תרם לירידת היחס חוב זה תוצר. זה נכון. זה דבר מבורך, אבל היום זה לא המצב הרגיל. זה היה הרגיל. טוב, היום זה לא המצב. אבל, לא אבל המצב. אתה יודע, מדברים על זה, אתה מדבר על משרד האוצר ובצדק, אבל יש שר אוצר ויש ראש ממשלה, ובאמת, בלי להיכנס לנושא הפרסונלי, אני רוצה להבין דבר אחד. הרי הטענה נגד אנשי האוצר זה שהם בחיים לא ניהלו עסק, כמו שאמרו, ולא יודעים מה זה לנהל עסק, ולכן הם, אין להם את התחושה הזאת, אין להם את הבעילות, את מה שצריך כדי, יש גם את המחלוקת הידועה בין בנק ישראל למשרד האוצר, שבנק ישראל אומר, עכשיו ומהר ואחר כך נסתדר, והאוצר אומר, לא רגע, בוא נחכה, והמשק קורס. אז אני מסתכל איתך גם הלאה, אני לא רואה שקורה משהו קדימה, אני לא רואה שהולכים לתת למרגנים ולתרבות ולכל שאר הסקטורים שעדיין פגועים איזשהו אופק, גם פיננסי וגם ארגוני. קודם כל, צדקת בהערה המקדמית שלך, בסופו של דבר האחריות היא על הדרג המדיני. בסופו של דבר האחריות היא על הדרג הנבחר. הדרג הנבחר צריך להנחות את הדרג המקצועי לגבי המדיניות שהוא רוצה להוביל. היינו בממשלה בתקופה של משבר פוליטי שנמשך בימי הדמדומים שלה. עכשיו יש ממשלה חדשה בסך הכל 3.5 שבועות. היא צריכה להוביל, והיא חייבת היום להסתכל על המשק ולהפנים את המצב של אותם מגזרים שלא יכולים לחזור לשגרה, ולתת מענה שהוא יכול להיות בין התמיכה הישירה לבין מי שרוצה ואפשר, וגם פה צריך להפעיל הרבה מאוד מחשבה, מי שירצה ללכת לכיוונים מקצועיים אחרים, לעשות הסבה מקצועית וכדומה. אבל היא חייבת להבין שהיא חייבת לתמוך באותם אנשים. כן. וכמו שהמכה הראשונה זה לקח זמן להבין, יכול להיות שגם בקליטת המצב, שהוא הולך להישאר איתנו הרבה מאוד זמן, זה לוקח זמן. גם אנשים, אפילו אם יתירו להם הרבה מאוד דברים, גם אנשים יותר שמרנים. כן. גם הציבור הכללי, הוא יתרגל למציאות חדשה שהוא מצמצם את האינטראקציות החברתיות כן. שלו. שאלה אחרונה, זה לא קשור לקורונה. בכל אגב, לגבי הקורונה, יכול להיות ששר אוצר כן צריך להיות כלכלן, בהמשך למה שלפיד אמר פעם, כי כששר האוצר לא כלכלן, אז באים פקידי האוצר ואומרים לו, תשמע, אתה תדפוק את המשק ותשמע, יהיה פה אסון נוראי, ואנחנו כלכלנים, אנחנו מבינים, אתה לא מבין. ואולי אם שר האוצר הוא כלכלן, והוא כלכלן שמבין, אז הוא יכול להגיד להם, חבר'ה, גם אני מבין, אני רוצה לעשות... היו לנו שרי אוצר טובים ואפילו מצוינים שלא היו כלכלנים.
אוקיי, אבל הם גם לא התמודדו עם כזה משבר. היום יש הכרעה, יש הרכב ממשלה. שר האוצר זה תפקיד קשה, זה קשה במיוחד בתקופה הזאת. צריך לאחל לו בהצלחה וצריך לעזור לו להצליח. כן, תגידי במשפט אחד, כי אנחנו צריכים לסיים. הממשלה יכולה לקיים, הליכוד יכול לקיים מדיניות כלכלית, ליברלית, קפיטליסטית, הוגנת, אני גם תמיד מוסיף, כשיש בממשלה את פרץ, ניסנקורן ושמולי, או שזה לא יעבוד ובאיזשהו שלב זה יתפרק? ובתחום המשפטי ובתחום המדיני, אנחנו תוכנית כלכלית. אין את הפערים האלה. אנחנו תוכנית כלכלית, אני מדבר על כלכלה. הפערים האלה קיימים. הממשלה הזאת קמה בלית ברירה. היא לא קמה מתוך ססון, היא קמה כי לצערנו לא הגענו לאותם 61 חברים של המחנה שלנו, ולכן היינו צריכים ללכת לממשלה הזאת. אני חושב שדווקא במציאות החברתית-כלכלית הקשה הזאת שיש, ברוב התחומים, דווקא הנה דיברנו קודם על האינסטינקטים שלנו לגבי כלכלה חופשית, וחלקם לא רלוונטיים למצב שנוצר. ולכן אני חושב שיש גם יתרונות למבנה כזה להתמודד עם המשבר הענק הזה, וגם לחלוק בו באחריות. הלוואי. חבר כנסת גדעון סער, ליכוד, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, טוב. אחרי הפרסומות הייתם נוצץ עם נשיא הבורסה ליהלומים, תישארו איתנו. חזרנו. ארגון מפקדים למען ביטחון ישראל סיפר לנו השבוע שהעלות הכלכלית של הסיפוח תהיה 52 מיליארד שקלים בשנה. התקשורת כמובן חגגה לסכום המופרך. מה האמת? הממשלה מדברת על סיפוח שיכלול אולי עשרות אלפי ערביי יהודה ושומרון. ארגון מפקדים מתעלם ומתייחס בחישובו לסיפוח של 2.6 מיליון ערביי יהודה ושומרון. 2.6 מיליון? זה מספר שהרשות הפלסטינית מפרסמת, וארגון מפקדים למרבה הצער מאמץ את הנרטיב השקרי שלהם, שסופר פעמיים את אזרחי מזרח ירושלים, לא מפחית מתים, לא סופר את אלו שיוצאים מיהודה ושומרון ולא חוזרים, ועוד ועוד. כמובן שזו לא הגזמה היחידה של ארגון מפקדים. מה כן האמת? קודם כל יש 1.8 מיליון ערבים ביהודה ושומרון. לספח את שטח סי כולו יעלה כ-2 מיליארד שקלים בשנה, שיקוזזו אל מול היתרונות הכלכליים העצומים, כולל שחרור קרקעות לבנייה קרובה למרכז, פיתוח כלכלי ועוד. כלומר, סיפוח שטח סי כדאי גם פיננסית. אגב, לשטחי ובי יש פתרון, אבל זה למועד אחר. בשורה התחתונה, אל תאמינו לשקרים, ובעיקר תזכרו שאחרי כל החישובים הפיננסיים, כן כדאי, לא כדאי, לארץ ישראל שלנו אין מחיר. זה היה בנושא הזה. ואנחנו עם יורם דבש, מנכ״ל, יושב ראש בעצם הבורסה ליהלומים, נכון? נשיא הבורסה ליהלומים. נשיא הבורסה, סליחה, נשיא הבורסה ליהלומים. ערב טוב, וקודם כל מגיע לך מזל טוב, נכון? אתה נבחרת לא מזמן לנשיא הפדרציה העולמית ליהלומים. כן, בזמן המשבר, זה היה הזמן האידיאלי שהחליטו שרוצים שאני יוביל את פדרציה ליהלומים העולמית, פדרציה שמונה 29 בורסות, ולמען האמת, אתגר גדול. 29 בורסות בעולם, ולפניך היה נשיא דרום אפריקאי. דרום אפריקאי. אבל לפני זה היה עוד ישראלי, שמואל שניצר, נכון? אמת, אמת. כן. לפניו זאת אומרת, היה אתה לא הישראלי הראשון. אבי פז היה. ועדיין הישג גדול. זאת אומרת, אנחנו עדיין מובילים את נושא היהלומים ישראל בעולם? ישראל היא בהחלט מעצמת יהלומים בעולם, למרות תקופות לא פשוטות שעוברות על הבורסה בישראל. הרבה מאוד רגולציה, הרבה מאוד בירוקרטיה שנוחתת עלינו מהמחוקק. אבל עדיין ענף היהלומים הוא ענף שהוא בעיקרו של יהודים. בורסה ישראלית היא בהחלט אחת מהמובילות העולמיות. תשמע, אני שומע את האנשים בבית, עד פה אני שומע אותם אומרים, רגע, אנחנו אין לנו לחם, אין לנו זה, יהלומנים, מה הוא רוצה מאיתנו? מה הוא? אין לו משבר. מה באמת קורה בענף שלכם? אז זה נכון. עם משבר הקורונה. יש לנו בעיה של דימוי באמת. יכול להיות שגם אנחנו אשמים קצת בחלק מהדימוי הזה, אבל הזמנים מתחלפים, התקופות משתנות, וגם בענף היהלומים זה בסך הכל גילדה, כמו כל גילדה אחרת של רואי חשבון, של עורכי דין, ויש 15% שהם באמת מאוד מצליחים, ועוד 30-40% שהם בינוניים, ויש גם הרבה מאוד קטנטנים שנאנקים תחת הבירוקרטיה הישראלית, מתקשים מאוד בתחרות בשנים האחרונות, יש התפתחות גדולה מאוד במרכזים אחרים, ואני אומר לא פעם ולא פעמיים לממשלת ישראל, ולפקידים המצוינים שמשרתים אותה, האלומן הישראלי הוא האלומן הכי טוב בעולם. הוא מנוסה, יש לו את ההיסטוריה, יש לו את הידע, יש לו את היכולת, אבל היום זה מלחמה בין מדינות. וכשבאה מדינה כמו אודו, דובאי, וגם בלגיה, ששייכת לאיחוד האירופאי, ועוזרת ודוחפת את האלומן, האלומן הישראלי נדחק הצידה, ובהחלט יש לנו היום חלק משמעותי של חברי בורסה,
שפשוט עוזבים את הענף, מתקשים עוד לסיים את החודש, וזאת המציאות. מתקשים לסיים את החודש. ממש מתקשים לסיים את החודש. תכף נדבר על זה, אבל אתם בעצם ביקשתם גם, עקב משבר הקורונה, גם הקלות במס וגם הקלות בבירוקרטיה, ואם אני בא ואני אומר לך, נניח אני הממשלה, ואני בא ואני אומר לך, או הקלות במס, או הקלות בבירוקרטיה. מה אתה בוחר? אני אומר לך חד משמעי, אני לא רוצה הקלות במס. אני רוצה הקלות בבירוקרטיה. עד כדי כך, כי הקלות במס זה כסף. הקלות במס זה כסף, אבל הכסף זה לא העניין. העניין זה סביבת עבודה נוחה. הענף שלנו הוא בינלאומי. אנחנו בנויים על 99% ייצוא. זה גם הזדמנות להסביר שביום שהתחילה הקורונה בסין / הונג קונג, ב-15 לינואר, הענף שלנו נעצר, כי זה אזור ייצוא עצום שלנו ואחד הגדולים. ברגע שזה יצא, ואמריקה עדיין הם בבתים, עדיין סגורים, חלקם, לא כולם, אבל רובם, אנחנו נצא מהמשבר הזה רק בראשון ליולי, ב-15 ליולי אולי, ויש לנו חצי שנה. אנחנו לא עושים תחרות עם אף אחד. ובינתיים אין מחירות בכלל, גם לא בארץ? המחירות בארץ הן ברמה של 5-7%. יש נתונים רשמיים של משרד הכלכלה, לא שלי. כן. הירידה ביצוא היא קרוב ל-90%, 88%. זה ענף שספג מכה אנושה. ואנחנו לא רוצים שום דבר בחינם. אנחנו רוצים רק שיתנו לנו לעבוד ולא יקשרו לנו את הידיים מול מדינות אחרות. אני חושב שזה לא בקשה גדולה מדי. זה לא בקשה גדולה. תן לנו דוגמה. דוגמה לרגולציה חונקת שצריך להוריד. אז אני אגיד לך. קודם כל בנושא הבנקים. היום לעשות פעולות בבנקים, גם אם אתה שולח מחשבון שלך לחשבון שלך, הכמות הניירת, כמות הטופסולוגיה, כמות השאלות מאוד מאוד מקשה. אני רוצה להסביר, בענף בישראל זה לא רק ישראלים. יש לנו עודים, יש לנו בלגים בארץ, יש לנו סינים. וברגע שמקשים עליהם ונכנסים להם לכל דבר ודבר, הם פשוט עוברים למקום אחר. בן אדם הולך אחרי הפרנסה. ברגע שהפרנסה פה קשה והבירוקרטיה קשה, הם פשוט עולים על המטוס, סוגרים את העסקים, מפטרים את העובדים, מוכרים את הנכסים שלהם ועוברים למקומות שמחבקים אותם. תגיד לי, לחץ פוליטי, אפשרות ללחץ פוליטי, יש לכם? כי אני אגיד לך את האמת, אני לא אופטימי. היום עם ממשלה של 34 שרים, כשכל שר צריך לייצר תוכן, לייצר רגולציה, לייצר עוד משהו, אתה רואה, כנסת חדשה כבר, זה מיליון חוקים מוגשים לכנסת, זה הכל רגולציה. אני לא אופטימי, אתה אני, אופטימי? אני רוצה להיות, אני קודם כל, אני בן אדם תמיד אופטימי, ואני יודע שראש הממשלה, ואני זוכר את התקופה שהוא היה שר אוצר, הוא היה שר אוצר מצוין, הוא איש שמבין כלכלה, הוא איש ששונא רגולציה, ואני קורא לו מפה, יש גם שר אוצר מצוין, הוא אדם שהוכיח את עצמו במשרד התחבורה, הוא בולדוזר, אמיר פרץ, אדם עם יכולות, בעל ניסיון, היה שר ביטחון, אני מקווה שעם הרכב החדש, דווקא נצא לדרך חדשה, ותהיה האזנה לענף היהלומים, שהוא ענף יצוא, עדיין שמייצא ב-20 מיליארד שקל בשנה, והשמיים הם הגבול, רק שיקלו עלינו. אתה קראת גם, בדומה לקריאה של גדעון סער, שהיה פה מקודם, לקצץ ב-25% בשכר השרים וחברי נכון, הכנסת נכון. והכל. אני חושב שזה מאוד חשוב. זה לא עניין הכסף, זה העניין של הדוגמה האישית. זה לא עניין הכסף. זה לא עניין הכסף. כן. אני חושב שזה, אתה יודע, זה לא רק מתבקש, זה אפילו מפתיע אותי שלא עושים את זה. לחצי שנה, להוריד, להראות, יש לנו מיליון מובטלים. זה לא דבר כן. פשוט. אני רוצה לספר לך שבחג הפסח, הבורסה ליהלומים, חילקה 1,250 ש"ח לחבר בורסה שנזקק. היו לנו למעלה מ-400 איש שנזקקו לסכום מאוד מאוד קטן. למעלה מ-400 יהלומנים. ביקשו ו... שביקשו וקיבלו 1,250 ש"ח שיהיה להם סל לפסח. לחג, כן. ממש ככה. ואנחנו הבנו תוך יום אחד. לא לקח לנו שבועיים. צ'יק וצ'אק, המסלקה עבדה. זה מדהים כמה שזה עצוב. זה מדהים כמה שזאת המציאות, כן. אבל זה בסדר, אנחנו אופטימיים. תגיד לי, במילה אחת, אתם, בוא נדבר על משהו. טוב רגע, השקתם אתר חדש למחירות יהלומים, בעצם דרך האינטרנט, בשונה ללחיצות ידיים, מה שמקובל בבורסה, מזל וברכה וסוגרים עניין, הכל עובר לאינטרנט, מה, בגלל הקורונה? ואיך זה בדיוק עובד? בקצרה? אז קודם כל אני רוצה לספר לך שמזל וברכה זה לא רק בבורסה, זה בכל העולם. כמו שאמרתי, זה ענף שהבסיס שלו זה יהודים, ואתה יכול לראות עודי וסיני שעושים עסקה בהונג קונג או בסין, ולוחצים יד ואומרים מזל וברכה, שזה מאוד מרגש. מזל וברכה, הם אומרים בעברית. מזל וברכה, בכל העולם. מעבר לזה, כמו כל העולם, גם אנחנו דוחפים לעולם החדש, העולם החדש דיגיטלי, הרבה מחירות באינטרנט, והיום גם יהלומים ותכשיטים נמכרים. ואנחנו מצאנו הזדמנות את הקורונה, שהמסחר היה משותק. חבר'ה צעירים מהבורסה הישראלית, מהבורסה ההודית שהתקבצו, אספתי אותם סביבי, וביחד הקמנו
אתר, ואני חייב לתת להם את כל הקרדיט, זה בא מהשטח. גם הציבור יכול לקנות יהלומים באתר לא, הזה? לא, זה בי-טו-בי לגמרי. זה, אוקיי. אבל אנחנו במשך 5 שבועות, יש לנו 3,500 ספקים, 5.5 מיליארד דולר יהלומים, ובין לילה הפכנו לאתר היהלומים הגדול מדהים, ביותר מדהים. בעולם. ואתם לא לוקחים את הפרנסות של החנות, זה להפך, זה B2B, במקביל. זה ביניכם, זה הבורסה עברה עכשיו לאתר האינטרנט. בדיוק, מהמם, הבורסה העולמית, הפדרציה עברה, זאת אומרת יש הבורסות, זה ליד מהמם, המסחר הרגיל. להמציא את עצמך מחדש בזמן תמיד, משבר. תמיד. יורם דבש, נשיא הבורסה ליהלומים, ונשיא הפדרציה העולמית ליהלומים גם. תודה רבה. תודה רבה, שהיית איתנו. ואנחנו עוברים לניר שמול, מנכ"ל סניר נדל"ן. אהלן. טוב, מה שלומך? מעולה. תשמע, אתה באת עם איזושהי כותרת, במקום מחיר למשתכן, מחיר למתפלל. זאת אומרת, יש עכשיו שר אוצר ליצמן ושר הפנים דרי, ואתה טוען שבעצם הולכת להיות פה מהפכה בתחום הנדלן לשוק החרדי? קודם כל, אני התפללתי כבר היום, אז אני מרגיש עם עצמי מספיק בנוח. אני חושב שיש באמת סיכוי כרגע אמיתי שדווקא ראשי המגזר החרדי שנכנסים כרגע לנדלן יכולים לעשות שינוי לא רק במגזר החרדי, אלא גם במגזר החילוני. אני חושב שכל מה שהיה קשור, אגב, בעבר לדיור ציבורי, שהלך ונעלם מן העולם, אתה זוכר בעבר, כשהיינו ילדים, דיור ציבורי היה נושא מאוד מאוד משמעותי. הרבה מאוד אנשים בארץ מחכים 5 ו-10 ו-15 שנה לדירה בדיור ציבורי. אני חושב שדווקא הכניסה של שרים חרדים למשק הישראלי בנושא של נדל"ן, שהם מאוד מאוד מנוסים, עם הרבה מאוד יכולות, ועם הרבה מאוד רקע פוליטי, שיש הרבה מאוד צורך ברקע פוליטי בכל מה שקשור לנדל"ן, יש סיכוי אמיתי לא רק לחרדים שזקוקים כמובן, לא רק לשכונות חדשות לחרדים, אלא גם לערים חדשות, יש סיכוי אמיתי לציבור החילוני גם בישראל לאיזשהו שינוי. תשמע, אני חושב שקודם כל כולנו רוצים שינוי. אבל לא יודע, אני למדתי בכלכלה שיש ביקוש ויש היצע, והמחירים עולים כי הביקוש גדול מההיצע. וכדי שהמחירים יתאזנו או ירדו, הביקוש צריך להשתוות להיצע או לעלות עליו, זה הכל. אתה צודק. תראה, במשק ישראלי שבו נולדים בערך כ-200,000 תינוקות בשנה, נפטרים כ-50,000 אנשים ונבנות רק 47,000 דירות בשנה, הקרב הוא אבוד. ועלייה גם, נוסיף את העלייה. זו הנקודה המרכזית. כן. ישראל מובילה ב-OECD בכל מה שקשור לילודה של ילדים, לא רק בחברה הערבית חרדית, אלא גם בחברה חילונית. ברוך השם. ברוך השם. ולכן אני אומר, אחד הדברים המרכזיים זה כמובן הטיפול בנושא הזה. כי הרבה פעמים המדינה בונה איפה שאנשים לא רוצים לגור. היא לא בונה איפה שאנשים רוצים לגור, ואני אומר בצורה אמיתית, רוב האנשים במדינת ישראל רוצים לגור בין גדרה לחדרה, ובערים מרכזיות כמו ירושלים, כמו חיפה, כמו באר שבע, לא, ממש לא. אבל אם רוצים באמת לתת לאנשים את האפשרות לגור גם לא בין גדרה לחדרה, צריך אפשרויות תעסוקה. צריך רכבות מהירות שיביאו את האנשים למרכז, צריך לפתח שוק של תעסוקה מאוד מרכזי בערים הגדולות שנמצאות בירושלים, בבאר שבע, בחיפה, בצפון ובדרום, כי בלי הדבר הזה אנשים, המחירים ימשיכו לעלות לא רק באזור המרכז, אלא גם בשאר האזורים. זה קרב אבוד. תחשוב שהשר כחלון, שבאמת היה לה כוונות טובות, הגיע עם כותרת בתחילת הכהונה שלו, אנחנו רוצים להוריד מחירי הנדלן ב-20%. איך זה יסתיים? עלייה של 17% במחירי הנדלן. אגב, הוא אמר ב-25% מיד, ואני תפסתי את הראש ואמרתי, אוי ואבוי, אם הוא מצליח להוריד ב-25% מיד, אז אנחנו במשבר הסאב-פריים הישראלי. חד משמעית. כי אפשר, כי זה נורא עדין, אתה לא יכול להוריד מיד. כך לא נכשהו בא ונתן את ההצהרות שלו, אמרתי, אוי ואבוי, הוא לא מבין כלום. הבעיה בישראל שגם תסתכל כמה ממשלות יש. כל שנתיים בערך יש ממשלה חדשה. כלומר, מגיע שר אוצר, שר שיכון, שר בינוי, הוא חייב לעשות תוכנית מהירה שתיתן את האותות שלה כבר במהלך הקדנציה שלו. והרבה פעמים אנחנו בעצם שופכים את המים עם התינוק. כי אין תוכנית פה ארוכת טווח בהסתכלות 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, לאן ישראל צריכה להגיע. כן, תראה, כדי שהחרדים בעצם יבואו ויוכלו לקנות דירות, והמחירים ירדו גם עבור החרדים, אתה צריך לספק היצע שמתאים לחרדים. נגיד, כמו שאתה כתבת לי, אתה צריך למצוא היצע של בניינים נמוכים נכון. יחסית. דירות מוזלות. כי מעליות שבת לא עובדות שם במגזר החרדי, ודירות קטנות ומוזלות, ובמקומות אולי שבהם הקרקע זולה, אתה צריך ליצור עוד מודיעין עילית או עוד עמנואל או משהו כזה, ואז אתה גם ביהודה ושומרון שזה עוד יותר טוב. נכון. אתה יוצר את ההיצע, והביקוש יבוא וזה יסתדר. אותו דבר גם פה. אם יש ביקוש בין גדרה לחדרה, יש מספיק קרקעות בין גדרה לחדרה. אגב, גם מערב השומרון זה בין גדרה לחדרה. נכון. ושוב, כדי ליצור ביקוש בפריפריה, אז אתה צריך לתת שם תעסוקה ולתת תחבורה. תראה, בסופו של דבר, מנהל תכנון פרסם לפני מספר ימים את דוח התכנון, ירידה של 43% בהתחלות הבנייה בתל אביב.
זאת אומרת, בעיר שבה כולם רוצים לגור, יש ירידה בהתחלות הבנייה. מה זה אומר? זה אומר שדירה בתל אביב תעלה עכשיו בעוד 5, בעוד 10%, ואני אומר גם נתון יותר קשה. במהלך תקופת הקורונה, ממשלת ישראל לא פרסמה מכרזים חדשים. כל התהליכים שהתחדשות עירונית נתקעו. מה זה אומר בסופו של דבר? שבאותו כמות של אנשים שמבקשים דירות, יש כרגע היצע הרבה יותר קטן. ולצערי, היצע הרבה יותר קטן, בדיוק כמו שאתה אומר, יוביל לעליית מחירים. נדרשת תוכנית אמיתית בישראל ב5-10 שנים הקרובות, כי על פי המחקרים, עד שנת 2040, אנחנו זקוקים 1.5 מיליון דירות. יש לנו ממשלה לשנה וחצי. זו הבעיה האמיתית. אתה שואל אותי, זו הבעיה האמיתית. אין פה משילות, ואין פה משילות לאורך זמן ולאורך טווח ארוך. ובלי זה יש לעשות שינויים. תגיד לצופים שלנו, הם רוצים לדעת, מחירי הדירות יעלו או ירדו? לצערי, בתור אבא לשלושה ילדים, שגם לא, גם אני רוצה לילדים של דירות, מחירי הדירות בישראל צפויים לעלות, וצפויים לעלות לדעתי בצורה יותר דרמטית, כי כרגע אין תוכנית חדשה, יש היצע מאוד נמוך, יש ביקוש מאוד מאוד גבוה, ואנחנו מתמודדים, ואני אגיד גם עוד משהו פסיכולוגי. על מה קיבלו פרס נובל בכלכלה, טברסקי וכהנמן? על הפסיכולוגיה של כלכלה. אני אומר לך דבר אחד, למי שמחזיק בנכס, הוא רוצה שהמחיר ירד עד שהוא מגיע לקנות דירה. מרגע שהוא קנה דירה, הוא רוצה שהמחיר יעלה, שחבר שלו יקנה דירה במחיר יותר גבוה. זאת אומרת ש66% מדינת ישראל שמחזיקים בנכסים, לא באמת רוצים שהמחיר ירד. וזו אחת הבעיות המרכזיות, שאני לא בטוח שהאינטרס... אבל אף אחד לא שואל אותם. כן, הם אבל... לא פקטור, זאת אומרת, הם רוצים או לא בסדר, הם בעלי דירות. אבל תסתכל שכל ההשפעה של הממשלה בכל השנים האחרונות, בניסיונות שלהם האמיתיים, אני אומר ניסיונות אמיתיים להוריד את מחירי הנדלן, בסופו של דבר פגשו שוק שעלה ב-17%. כלומר, דירה של 2 מיליון שקל, כן. עולה כרגע עוד 300,000 שקל. זה סכומים שהם אדירים. נכון. וזה כי לא טיפלו בצד ההיצע. לא טיפלו, אתה צודק ב-100%. צריך לטפל בצד ההיצע, נכון. דיברת פה על עוד איזה משהו של... מיסוי דירה שלישית, כל המיסוי דירה, כל הדברים האלה צריך להוריד אותם. לגמרי, אנשים יוצאים לחול. אנחנו סימנים את המשקיעים בתור אויבים. הם לא אויבים, הם ממש לא אויבים. תבין שרוב המשקיעים זה לא אנשים עשירים שרוצים 4-5-6 דירות, זה אנשים שמאוד אחראים, שרוצים להוריש בחיים שלהם את הירושה לילדים, ולדאוג שכבר היום לילד תהיה דירה בעתיד, כי הם מבינים שככל שהזמן עובר, האפשרות של אותו ילד לרכוש דירה הולכת ומתרחקת. ולכן זה המשקיעים צריך לטפל בהם, כדי שכסף לא יצא לחול. אגב, אני מכיר קצת מומחי נדלן שאומרים שמחירי הנדלן דווקא ירדו. אני לא יודע על סמך מה הם אומרים את זה, כי באמת כשאתה מסתכל על הביקוש והיצע, אני לא רואה פה איזושהי בשורה. אולי ליצמן ודרי, כמו שאתה אומר, שני בולדוזרים. בדיוק. כן יעשו את זה. אולי ניר שמול, מנכ"ל סניר נדלן, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, יישארו איתנו, מאוד מעניין אחר כך. חזרנו אליכם, ואנחנו עם באסם עיד מיודענו, שהיה פה לפני שבועיים. שלום באסם. שלום לך, ארז. אנחנו רק נזכיר לצופים שלא ראו את התוכנית הקודמת שהיית פה לפני שבועיים או שלושה. נכון. אתה מגדיר את עצמך כפעיל זכויות אדם פלסטיני, אבל שמטפל בהפרת זכויות אדם מצד הרשות הפלסטינית, נכון. ולא מצד מדינת ישראל, כי כולם פה נמצאים בצד מדינת ישראל. וזה יותר חמור ויותר מסוכן לטפל בהפרות של הרשות. נכון. גם ההפרות יותר חמורות וגם יותר מסוכן נכון. לטפל בהן. נכון. נכון? נכון. עכשיו, אתה מרצה מאוד מבוקש בעולם, אתה מטייל בעולם, רוב הזמן שלך אתה על פני הגלובוס בעצם מרצה על יהודה ושומרון, על הרשות הפלסטינית ועל הסכסוך. ואתה עכשיו לא טס, כי יש קורונה. נכון. ואתה מטייל, ואתה טיילת בבקעת הירדן ואתה מדבר שם עם התושבים. כן. מה הם אומרים על הסיפוח? תראה, על פניו זה נראה כמו חלום. בשבילהם. הסיפוח הישראלי. הסיפוח הישראלי נראה כחלום לכל אלה שמתגוררים באזורים האלה, ואנשים האלה פשוט מחכים בין יום ולילה, לפחות להפוך למין תושבי ישראל, לקבל תעודת זהות ישראלית, להסתובב בכל מקום ללא היתר. אני חושב שזה חלום, וזה הולך וגובר, ולכפי כל הדיווחים של התקשורת, גם הבינלאומית וגם הישראלית, על בניו נראה, שיש פה תמיכה אדירה מצד התושבים בסיפוח הזה, למרות שהרשות הפלסטינית מנסה בעצם למנוע מהאנשים האלה מלהביע דעה. וזה בגלל הכלכלה בעצם, נכון? אנחנו מדברים פה כלכלה. כלכלי, אנחנו... ודאי וודאי שזה עניין כלכלי. תראה, היום שכרו של פלסטיני שעובד בישראל הוא ב7 מאשר שכרו של פלסטיני שעובד ברשות הפלסטינית. בוא נדבר על מספרים. תסתכל עכשיו, ברשות הפלסטינית, העובדים שם לא קיבלו את מזכורת החודש שעבר, חודש מאי, ויכול להיות שגם חודש יוני הם לא יקבלו. אז איך אתה רוצה שבן אדם בעל משפחה של 10 ילדים, שיחיה חודשיים ללא שום כסף בידיים?
אז יש פה הבדל מאוד עצום. אבל זה כי הם נותנים למחבלים. כי הם נותנים את השכר למחבלים. הם נותנים לכל מקום. כסף יש. הם נותנים לכל מקום כספים, אבל הבעיה זה העובדים הפלסטינאים. היום הרשות אומרת שיש לה 170 אלף עובדים. אני אומר לך, לפי הנתונים והסטטיסטיקה, לרשות הפלסטינית יש 230 אלף עובדים, ש-60 אלף מתוכם לא עובדים כלל וכלל, ומקבלים משכורת. בואו נדבר רגע על העובדים, שאותם עובדים שנמצאים במפעלים הישראלים ביהודה ושומרון, הם מקבלים מינימום 5,300 שקל, נכון. שעות נוספות, אני יודע שגם הבכירים מקבלים 12,000 שקל, נכון. ומה זה, כמה מקבל עובד שעובד, אני יודע, ברשות הפלסטינית? ברשות הפלסטינית, השכר המינימום ברשות הפלסטינית זה 1,400 שקל. זה 1,400 שקל, שרוב האנשים בעצם מקבלים את השכר הזה. ב-1,400 שקל, אתה תשלם מים או שכר דירה, או חשמל, או נסיעות, או סיגריות, או אוכל לבית, או בית ספר, או לא יודע מה. מה תשלם מתוך זה? ולכן האנשים היום מנסים יותר ויותר לדחוף לכיוון עבודתם בישראל, מאשר לעבוד ברשות הפלסטינית. וזאת בעצם נחשבת להזדמנות בז לאלה הפלסטינאים שחיים באזורי C להמשיך ולהתעסק בעבודתם תחת ישראל ולא תחת הרשות הפלסטינית. ומעדיפים להיות תושבים ולא אזרחי המדינה. בוודאי, תושבים זה מספיק. לא אזרחי מדינה עם הרשות הפלסטינית. בשלב ראשון, בוא נקרא לזה בשלב ראשון, זה מצוין. יש בזה הרבה פריבילגיות להיות תושב בישראל. תגיד לי, אני שאלתי אותך פעם שאלה, אני רוצה לשאול אותה שוב פה, כי זה היה מזמן. כן. אתה מסתובב בעולם, ואתה אומר דברים איומים על הרשות הפלסטינית, בזמנו כשהם החרימו את התעשייה הישראלית ביהודה ושומרון, את המוצרים, אתה סיפרת לי שהם יצרו שוק שחור של המוצרים, והם גבו ממנו מס והכל, ואני אמרתי לך, תגיד, זה שלא פוגעים בך, בסדר. אתה יודע, אומרים, הנה, בסמידו מדבר נגדנו, והוא חי, אנחנו דמוקרטים, ואנחנו בסדר. נכון. אבל המשפחה שלך אז גרה ביריחו, והמשפחה שלך היום גרה במזרח ירושלים. נכון. איך השכנים לא מתנכלים למשפחה שלך, כשאתה מדבר ככה נגד הרשות, נגד... אני חושב שכל התושבים הפלסטינאים, איפה שהם נמצאים, גילו היום כמה הרשות הפלסטינית הזאת מושחתת. וכל מילה שאני מתבטא בה, בכל מקום בעולם נגד הרשות, יש לזה הצדקה אדירה. ולכן אני חי וקיים, ואין לי שום חשש, ואין לי שום בעיות, לא ממשפחה, לא מהשכנים, לא מהאזור, לא מהכפר, ואני עדיין ממשיך להסתובב בכל רחבי הגדה, ללא שום היסוס, ללא שום פחד, ללא שום בעיה. כן. בוא נדבר רגע על כלכלת הרשות הפלסטינית. אנחנו... בערך 50% ומשהו הכספים שמועברים מישראל בעקבות הסכמי אוסלו. 7% בפעם האחרונה שאני בדקתי זה כספים שמקבלים ממיסים בעצם, זה הכנסות מהמקומיים. והיתרה זה תמיכות ממדינות ערב, מדינות המפרץ, ארצות הברית נפסק, אבל אירופה. נכון. אין פה בעצם כלכלה, יש פה... לא, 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 לרשות הפלסטינית... אין פה כלכלה בכלל, למה הם לא מייצרים מגזר עסקי? תראה, כל עוד יש לך שלטון מושחת, אז מעולם לא יוכל ליצור איזשהו מגזר עסקי. ברגע שהכספים האלה שמגיעים, התרומות שמגיעות, נגנבות על ידי אנשי הרשות, אז איך אתה תיצור את המגזר הכלכלי הזה? כלכלה צריכה הרבה כסף, וכאשר הכסף הזה נעלם, אז איך אתה תיצור את זה? עכשיו, מבחינתם, של אנשי הרשות, הרי אירופה זה מפעל כספים בשביל הרשות, לא בשביל הפלסטינאים. ומה שנותר פה ושם מהמיסים הפנימיים, מה שישראל נותנת, אז בזה אנחנו נוכל להיסדר בינינו ועם התושבים. אני חושב שזה הבעיה האירופית ביותר היום, שעד היום לא נשאלה השאלה לרשות הפלסטינית, איפה כל המיליארדים האלה שאנחנו תרמנו לכם משנת 94 עד היום. איפה הכסף הזה נעלם? מיליארדים. מיליארדים, ודאי וודאי. ואין מקום עבודה עסקי אחד שהרשות עודדה. בכלל לא. ואם אתה רוצה להקים עסק היום ברשות, אז כל אנשי הרשות באים ואומרים, תשמע, כמה אחוזים אתה נותן לי בשביל לאשר לך את זה. אז אין מישהו שהיום בעצם רוצה להשקיע בשטחי הרשות הפלסטינית. אגב, אני פגשתי פעם משקיע קוויטי בניו יורק, שסיפר לי שהוא תרם פעם כסף לרשות, נכון. להקמת גני ילדים. הוא גילה ש-50% לקחו לו
לכיסים שלהם, וזאת הייתה תרומה ראשונה ואחרונה. הוא דווקא רצה כן להשקיע במפעלים הישראלים ביהודה ושומרון, שכן מספקים עבודה לתושבים המקומיים. זה אחד מתוך אלפים. זה אחד מתוך אלפים. נראה, אבל אני זוכר, אבו מאזן בזמנו, כשהוא רצה למנוע את עבודת תושבי יהודה ושומרון במפעלים הישראלים, הוא אמר שהוא יקים את רוואבי, ותהיה פה הרבה עבודה, ותהיה פה מסגשגת והכל. רוואבי כמה? מה קורה שם? שום דבר לא קורה. אני לא חושב שרוואבי ישנה את הסטטוס קוו של המצב הקיים. הרי רוואבי זה הוקם לאנשי עסקים, לאנשים עשירים, לאנשים שיש להם כספים. רוואבי זה לא הוקם לפליטים, בשביל להכלס את הפליטים שם. ולכן זה לא משנה שום דבר במפה הפוליטית. אני חושב שאבו מאזן היום הוא בצרת צורות, הוא לא יודע בדיוק מה צריך לעשות, הוא בעצם נבעד מכל צעד שישראל בעצם נוקטת היום בשטחים, ואני חושב שהוא במצב מאוד קשה, אבל יחד עם זאת הוא מאוד נהנה מהמצב הקיים, כי מבחינתו המצב הקיים זה בעצם הסטטוס קוו של הרשות הפלסטינית, היא איך להמשיך ולהתעשר על ידי החזקת התושבים הפלסטינאים. בעצם הקורונה פה לא שינתה כלום, אני חושב, נכון? זאת אומרת, היא כן שינתה במפעלים הישראלים שהיו סגורים למשך תקופה מסוימת, אבל חוץ מהם הרי אין עסקים פרטיים ברשות. לא, אני לא חושב שהייתה פגיעה כלכלית כאן. חוץ מזה, כאשר הפועלים הפלסטינאים שלא יכלו לצאת לעבודתם בישראל, אני חושב שזה בעצם ההפסד הכי גדול שאנחנו הפסדנו, אבל הנה, הכל חזר בעצם לקודמתו, ואני מקווה שהסגסוק הכלכלי עוד יחזור לשני העמים. כן. ושאלה אחרונה, למה אנחנו לא שומעים חוץ ממך? עוד שוב, אתה מדבר פה, אתה הפה של כולם, ושוב, המשפחה שלך, אתה והמשפחה שלך חיים בין כולם, ולא... לא נגרם לכם שום רע, אבל למה אנחנו לא שומעים עוד ועוד אנשים שבאים ואומרים את מה שאתה אומר? אנחנו רוצים לחיות, אנחנו רוצים כלכלה, אנחנו רוצים כסף, לא רוצים את השלטון המושחת הזה שלא עושה לנו שום דבר נכון מבחינה כלכלית. זה בעצם בגלל הבחת, אנשים מהססים מלהרים קול. אתה יודע שאתה חי תחת שלטון דיקטטורי ממדרגה ראשונה, כמו כל שלטון ערבי אחר בעולם הזה. אני אדם שהצלחתי לקבל איזושהי חסינות בינלאומית. אני מאוד ידוע בקרב העולם, בקרב הארגונים, בקרב ממשלות, ואז לא כל אחד, לא כל פלסטיני הוא בעצם נחשב כבאסם איד. עכשיו, אני עשיתי די הרבה בשביל לקבל את החסינות הזאת, אבל אל תשכח שב-96 אני נעצרתי על ידי יאסר ערפאת. כן. באסם איד, פעיל זכויות אדם, תודה רבה לך שבאת לפה ואמרת את האמת הזאת ככה, בלי כחל וסרק ובלי פחד. בשמחה רבה. תודה רבה. לך, אריץ. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם ואנחנו עם אבישי לנדאו, מנהל אזור ירושלים בפעמונים, אבישי אלן. ערב טוב. מעולה. תגיד לי, שלומי מעולה, אבל אתם מתעסקים בפעמונים, באנשים ששלומם פחות מעולה, ואתם מן הסתם מרגישים את הקורונה. אתה יודע מה, בוא נתחיל ממשהו אחר. כמה מילים על פעמונים למי שלא מכיר? כמה מילים על פעמונים? פעמונים היא עמותה שקיימת מעל 23 שנה, יש לנו כ-3,000 מתנדבים ברחבי הארץ, ואנחנו עוזרים לכל מי שפונה אלינו לדעת איך להתנהל כלכלית נכון. הרי בסופו של דבר, המשבר של קורונה הוא לא רק משבר בריאותי, הוא בראש ובראשונה משבר כלכלי, ופה אנחנו נכנסים לסיפור. צריך להגיד שאתם עובדים בהתנדבות, זאת אומרת, גם היועצים שלכם הם מתנדבים שעברו הכשרה אצלכם, והם גם מייעצים בהתנדבות למשפחות, זאת אומרת, המשפחות שנמצאות בצרות כלכליות, זה לא עולה כלום. נכון מאוד. איך אתם מרגישים את משבר הקורונה? משבר הקורונה היה, כמו לכל מדינת ישראל, לא פשוט אצלנו. עברנו את כל הפעילות שלנו, שהיא פעילות פרונטלית, שאנחנו מגיעים לבית של אנשים ויושבים אצלם בסלון, לפעילות דיגיטלית. יותר מזה, אצלנו ראינו סטטיסטיקה מאוד מאוד מעניינת. מעל 68% מהמשפחות שפונות אצלנו, המצב הכלכלי שלהם השתפר. המאזן, סך הכל ההכנסות מול ההוצאות, השתפר והשתפר משמעותית. גילינו שהסיבה העיקרית לזה, זה בגלל שלימדנו את המשפחות האלה, איך להתנהל נכון משבר. איך לדעת לשים כסף בצד.
איך לדעת לבנות את התקציב בצורה נכונה, כדי שכשיגיע המשבר והגל יבוא ויהיה מעליהם, הם יהיו מסוגלים לספוג אותו ולהתמודד איתו. וזה חלק מהכלים העיקריים שאנחנו נותנים לאנשים שפונים אלינו. כן, מה אתם אומרים? היום אתה מגיע למשפחה שנמצאת במצוקה, בני זוג לא עובדים, נגמר החל"ת, גם בחל"ת קיבלו פחות ממה שמקבלים בדרך כלל, לא בעלי עסק שמפסיד. אתה בא אליהם ומה, אתה מתחיל לקצץ בהוצאות, לחתוך בבשר החי, כמו שאומרים? לפני שאנחנו מקצצים בבשר החי, אנחנו קודם כל בונים תקציב. אנחנו לוקחים את סך הכל ההכנסות, סך הכל ההוצאות, ומנסים להשוות ביניהם. יש לה הרבה מאוד פתרונות יצירתיים שאנחנו יכולים לעבוד בזה, עם הרבה מאוד מחשבות. למדנו גם דברים טובים מהקורונה. למדנו שאנחנו לא חייבים לרכוש כל דבר. אנחנו יכולים לרכוש מה שאנחנו צריכים, אבל אפשר לחשוב רגע על מה שאנחנו רוצים לרכוש. למדנו שאנחנו יכולים לבנות את התקציב שלנו נכון, ולא לרוץ לקנות כל דבר. יש היום קניות אונליין בלי סוף. כל דבר שאנחנו קונים, אנחנו באמת צריכים. למדנו לבנות תקציב מסודר ואנחנו יושבים איתם. תגיד, אני אשאל שאלה קצת פרובוקטיבית. בטח. אנשים הם ילדים קטנים, זאת אומרת, אני בכוונה שואל את זה בצורה פרובוקטיבית. הם צריכים מישהו מבחוץ שיבוא ויגיד להם, אתה לא חייב לקנות מה שאתה לא צריך, תקנה רק מה שאתה צריך. לצערי, לפעמים כן. תחשוב עליך ועליי, אנחנו נכנסים לסופר, וכל מטרת הסופר, כל מטרת הקניון הוא לגרום לנו להוציא כסף. שופכים מיליונים על גבי מיליונים כדי שנוציא כסף. כל מקום שאתה מסתובב, אתה רואה פרסומת פה, פרסומת שם, אז כן, קשה לנו להתמודד. וזה בדיוק היכולת שלנו. לא רק לדעת ולהחזיר לך את המושכות, לדעת שאתה שולט בעצמך, בכסף שלך, בהחלטות שלך, אלא גם לדעת לסנן ולקחת את הדברים נכון. אבל אתם לא מטפלים רק בצד ההוצאות, אתם מטפלים גם בצד ההכנסות, נכון? נכון מאוד. אתם, האנשים שלכם, היועצים שלכם, בעצם מתמחים במה? בייעוץ למציאת פתרונות יצירתיים להכנסה נוספת? איך לחשוב מחוץ לקופסה? יש הרבה מאוד משפחות שעזרנו להם ומצאנו להם דרך או להחליף פרנסה או להגדיל את ההכנסה שלהם. אם היה להם תחביב או איזשהו יכולת לדעת איך להניח מזה כסף. היום יש הרבה מאוד עסקים שעובדים אונליין ומתחילים לחשוב איך הם מגדילים את העסק שלהם בנישות אחרות. אנחנו עובדים הרבה מאוד גם עם עיריית ירושלים, עיריית בירושלים תומכת בנו הרבה, ואנחנו עושים איתם פרויקטים משותפים בדיוק לדברים האלה. איך אתם מכינים את האנשים לקראת אולי המשבר הבא, הגל השני של הקורונה, בין אם זה מיידית או בחורף הבא? זו שאלה טובה מאוד, כי משבר תמיד יהיה. זה רק שאלה של מתי וזמן. יש דבר שתמיד אומרים עליו, לקחת שקל לבן, לשמור אותו ליום שחור, הוא ממש ממש נכון. אם כל אחד מאיתנו יהיה מסוגל לשים רק קצת כסף בצד, אפילו 100-200 שקל בצד ולשמור אותו כקרית, אם יש לך חודש אחד בלי הכנסה, לא נפלת לקרשים. יש לך איזשהו קרית שאתה יכול לקחת אותו. חיסכון בצד קטן יכול להיות משמעותי. מה שאנחנו עושים היום, כשאנחנו נמצאים שהגל הוא קצת יותר מתבטן, מה שאנחנו עושים כרגע יכול להשפיע מאוד על תקופות אחרות שלנו. כן, איך פונים אליכם? איך פונים אלינו? נכנסים לאתר אינטרנט שלנו, מוצאים אותו נורא בקלות בגוגל, פעמונים.org, יש שם טופס פנייה, יש המון המון מידע בתוך האתר, אתם מוזמנים להיכנס לאתר, גם לקבל מידע, גם לקבל עזרה. נערכנו בפעמונים בצורה מאוד משמעותית כדי לקלוט את כל העזרה. יש לכם יכולת, אבל זהו, יש לכם יכולת לקבל עכשיו גל גדול של פניות, מן הסתם שיבוא במשבר הזה? בחודש האחרון נערכנו בצורה מאוד משמעותית בשביל זה, אנחנו עובדים גם אונליין למי שלא יכול להגיע אליו, ואנחנו יכולים לתת שידורים אונליין ולעזור לאנשים, וגם פיתחנו הרבה מערכים כדי שאנחנו יכולים להעביר לאנשים שנמצאים בבית. יושבים בחל"ת, בוא נעזור לכם. כן. טוב, תשמע, דברים נכונים, דברים אמיתיים, המלצות טובות. כמו שאתה אומר, לא תמיד הבן אדם יודע לבחון את עצמו. צריך לפעמים את הפטיש מבחוץ שיקה בו, ושגם יסביר לו ויראה לו את הדברים. אז אבישי לנדאו, מנהל אזור ירושלים בפעמונים, תודה רבה לך. אתם עושים עבודה נהדרת, מצווה, צדקה, חינם, התנדבות, כל המילים הטובות האלה, אז כל הכבוד. תודה רבה, וכמובן לחסוך, לשמור ליום סגריר, הם באים, לא צריך לסמוך על הממשלה, אתם רואים שהממשלה לא תמיד מזדרזת לעשות הכל כמו שצריך, והם גם גדולים וחדשים, לא משנה, תחסכו, תחשבו אתם. אנחנו סיימנו את התוכנית, נהיה פה גם בשבוע הבא, יום חמישי ב-5, אחרינו שרה בק, להתראות.